גלי צהל השעה 2, לילה טוב לכם. חטיפתו של החייל גלעד שליט תושבים ערבים של ישראל לא הומניטריות של הגנה ב-300 ישבשן מחדר החדשות של גלי צהל. יש עם מי לזמזם עם בני בשן. אני חושב שכשאתה מזמזם, בוא נגיד במצב האידיאלי מבחינתי, שאם אתה מזמזם וחושב על המילים תוך כדי, אז גם בקול ישמעו את זה ואתה תוציא את זה מעצמך לפחות טוב. לא משנה מה הצד השני ישמע. אין לי שום כוונה לשתף אף אחד אחר בזה. ואני רוצה לשמוע את התוכנית מתחילתה ועד סופה ועם עצמי. אז באופן עקרוני יכולתי גם לשבת בחדר ולשמוע אותה. אני עם עצמי והתוכנית. אבל משום מה יצאתי החוצה לרחוב, לספסל, ונכנסתי למקום הזה של שלווה כזאת בתוך כל העיר. שלום, שלום, בני. בסדר, תומריקו אתה קורא לו. מה זה אומר? האם זה אומר שאתה יודע באיזה תומריקו מדובר? בוודאי, תומר, אני עושה פדיחה פעם אחת. מקסימום 6. תעזור לי, בני, תרים איתי את האנרגיות לאוויר. לא, האמת, אני ממש רוצה שאתה תנסה להעביר את האנרגיות של המקום שאתה יושב בו. אוקיי. לפחות אתה רואה את הים? אני רואה את הים, כן. זאת אומרת, עכשיו הוא קצת מתרכז בים, אתה אומר? אז הנה, כן, אני מסתכל על הים. ואני אנסה. יאללה, בוא נלך על זה. טה נה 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 טה נה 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 na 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 בן. תודה רבה, בני. התוכנית הזאת היא משפחה. זה מרגיש ככה שאתה רוצה לשמוע כל מאזין ולשמוע אותו עוד קצת. הייתי רוצה להכיר את כולם אפילו. אוקיי. יש מנגינות שיש להם משהו מיוחד בהם. נכון, קסם. כן. משהו כזה. אוקיי. זה בובי וינטון. יש כוח בזמזום. זה בלי מילים, זה כמו להקשיב למשהו בעיניים עצומות.